אהלן. די, נכנסה. שלום, אז מה אתה רואה שם בפנים? אני לא מבין איך זה קרה. טוב, יש פה מלא אין כבר דרך. שלום, תסביר את המצב. תקשיבו, יש פה, אנחנו כבר 25 מטר מתחת לקרקע, לאור פנסים. יש פה איזה מקום שמוביל אותנו למטמון, אבל קצת מפחיד להיכנס פנימה. קצת מפחיד, אחי. שוקי, כנס. שוקי זה התאילנדי שלנו. והוא הולך להיכנס. פרס, תצלם אותו נכנס. פרס, מתחילה אותו. פרס, הוא נכנס. יש לנו גיבור אמיץ ראשון. את הידיים אבל אחי, אל תפחד, נו. לא, אתה תכף חל, טוב, תאיר לי, אחר. תכף חל, חמוד. תראי לי, וואי אחי, יש שיקול ימינה. כן, חזק. מיד פרסה להיכנס כבר. איזה פחדן, מפחד. סימן שוקי מפחד. מה צלם? מה צלם? בואו לבריכה בגן השומרון. נביא לכם צינורות, תחשבו שאתם במערות. עכשיו תאיר לי, לא מבין איך זה קרה. מה זה? יש פה נחש. שקרן. מופע! מה אתה עושה? מה? יש פה לוויתן. יאללה שוקי, תן בראש. אין מצב אחי. טוב, יאללה. יאללה, קדימה. אתה בא איתי שלום? כן, ברור, אני אחריך. לא, אני באמת אחריך. אני באמת אחריך שגי נכנס. אבל אתה צריך לזחול, חמוד. וואי. וואי, זה מפחיד. אתה מצלם וידאו? כן. אתה שומע את הגניחות שלו? זה ההר נהנה, שוקי נכנס. תקשיבו, יש לי רק דבר אחד שאני מבקש לכם פה, בלי אף אחד עוד. שלום! נראה לך שאני נכנס פנימה! אני נכנס. רגע, צלם אותו בורח שאני אצלם אותי נכנס. אני רוצה להיכנס. אז תעשו זה ניכנס מולך. זה נראה מה שאתה אומר. זה ניכנס מולך, נו. עם הפרס הזה? כן. קח את הפרס לא ראש. רוצה, אני רוצה להיכנס עם זה. יש פרס ראש, לסיוון יש. סיוון,